וכעת אני מתכבדת להזמין את פרופסור בועז גנור, נשיא אוניברסיטת רייכמן, לשאת דברי ברכה. פרופסור בועז גנור הינו מומחה בינלאומי לטרור, והקים את מסלול לימודי הביטחון והטרור בבית הספר לאודר לממשל דיפלומטיה ואסטרטגיה. פרופסור גנור הגיע לאוניברסיטה כשנה לאחר הקמתה, עוד בהיותו סטודנט לתואר שלישי, והיה ממייסדי המכון למדיניות נגד טרור, ICT. במקביל שימש כעשר שנים כסגן דיקן בית הספר לאודר לממשל דיפלומטיה ואסטרטגיה וכחמש שנים כדיקן בית הספר. פרופסור גנור, בבקשה. תודה רבה, ענת. איזה התרגשות. לא יאומן. חברי הנהלה, דיקנים, סגל, סטודנטים וסטודנטיות של שנה א', זה למעשה הפתיחה של מסלול ארוך ומהנה של לימודים אקדמיים שאתם מתחילים היום. אתם בוודאי מרגישים את הראשוניות של האירוע הזה היום. גם אני מרגיש את הראשוניות הזאת, משום שאתם המחזור הראשון שלי כנשיא של האוניברסיטה, ולכן אנחנו נצמח ביחד לאורך השלוש או ארבע שנים שאתם תהיו כאן. האוניברסיטה קיימת uh, כבר כ-30 שנה, לא יאומן, וראינו uh, את uh, פרופסור רייכמן, הנשיא המייסד של האוניברסיטה, ואת החזון שלו, שהפך באמת, ל, הייתי אומר, פאר היצירה האקדמית בתחום של uh, אוניברסיטה פרטית uh, uh, בישראל. רבים לא האמינו שהדבר הזה אפשרי, ובכל זאת, אני חושב שההוכחה היא מה שאני רואה כאן לנגד עיניי. כשפרופסור רייכמן הקים את האוניברסיטה, עמדו לנגד עיניו מספר ערכים שהוא האמין בהם, שהוא חשב שצריך להנחיל אותם לדורות הבאים, ואני אציין שמונה ערכים כאלה. ערך אחד הוא הציונות. אנחנו אוניברסיטה שמיום הקמתה חרתה על דגלה את החזון של בנימין זאב הרצל, של הקמת מדינת היהודים, של ההגנה עליה ושל צמיחתה ופריחתה. הבטחת קיום העם היהודי. יש אנשים שהטילו ספק בסכנות שניצבות לפני העם היהודי. אנחנו רואים היום את האתגרים שקהילות יהודיות ברחבי העולם נאלצים להתמודד איתם, אנטישמיות, ואנחנו הבנו שצריך כאן בית לסטודנטים ישראלים ויהודים מכל העולם. אנחנו אגב הקמפוס הבינלאומי הגדול בארץ, יש כאן כ-2,400 סטודנטים בינלאומיים שמגיעים מעשרות מדינות. הערך השלישי, ערך שמאפיין את פרופסור רייכמן, חירות ואחריות. חירות ואחריות, המשמעות שלה רגישות חברתית. המשמעות שלה שאנחנו מבינים שהגענו מהחברה הישראלית, ובסופו של דבר המטרה שלנו היא לתרום לחברה הישראלית. איך לתרום? באמצעותכם. להכשיר את הדורות הבאים של ההנהגה בכל הדיסציפלינות בהן אנחנו מלמדים. יהיה איזה ההנהגה עסקית, הנהגה פוליטית, הנהגה משפטית. הנהגה ביטחונית, ובעתיד הקרוב אני מקווה גם הנהגה רפואית. אנחנו אמרנו מלכתחילה שאנחנו אוניברסיטה ליברלית, במובן שאנחנו מקדמים את הערכים האנושיים. אנחנו הצבנו עצמנו מטרה, ואני חושב שהוכחנו שאנחנו מהווים ונהווה אבנגרד יזמי, בכל התחומים, בכל הדיסציפלינות. שאנחנו מלמדים בהם. אנחנו לא רוצים לעשות עוד מאותו דבר, אלא באמת לרוץ קדימה ולסמן את הדרך למוסדות להשכלה גבוהה אחרים, ואני אומר על זה כמה מילים בהמשך. אנחנו מאמינים לצד המחויבות החברתית, גם בהגשמה אישית. כן, זה לא בושה. כל אחד מכם וכל אחת מכם באה לכאן כדי להגשים את הפיתוח האישי. ואנחנו נסייע לכם בדבר הזה. תרומה לאנושות, עד כמה שזה נשמע אה, גבוה, אנחנו אה, גם בתחום המחקר, ובוודאי בתחום ההוראה, מזהים את אתגרי ובעיות המאה ה-21, ובכל התחומים שאנחנו מלמדים אותם אנחנו משתדלים לבוא גם עם תוצרים מחקריים, גם עם קורסים. שיאפשרו לכם להמשיך ולצעוד הלאה ולהביא פתרונות לאתגרים הגדולים האלה. בין-תחומיות, אתם עוד דור שזוכר את השם הקודם של המקום הזה, האוניב... האוניברסיטת רייכמן נקראה במשך עשרות שנים המרכז הבינתחומי, והרעיון המתכלל אומר שכדי להיות מומחה בתחום תוכן אחד, צריך להבין גם בתחומים אחרים. בעידן המודרני לא מספיק להיות מומחה רפואי לחדר הימני של הלב. אתה חייב להבין מחשבים, וחייב להבין בפסיכולוגיה, וחייב להבין בהרבה מאוד תחומים טכנולוגיה, כדי להיות מוצלח בתחום שבו אתה עוסק. מנהיגות. אני חושב שלצערי הרב, חלק מהסטודנטים שאיבדנו במערכה הזאת, שחלקם זכיתי, גם ללמד באופן אישי, הם בעצמם מסמלים את המנהיגות הצעירה של מדינת ישראל. והאובדן שלהם הוא אובדן של אנשים צעירים שהיו יכולים וצריכים לקחת את המדינה הזאת לשלב הבא. אבל אני חושב שהם פילסו לכם את הדרך לעשות את זה, ואני חושב שהדור שלכם... יצטרך לקחת את כולנו לשלב הבא, משום שמה שהיה עד כאן כנראה לא היה מספיק טוב. אני הצטרפתי, כאמור, לפני uh, כ-29 שנים ל, uh, למה שהיה אז מכללה והיום אוניברסיטה, והקמתי את המכון למדיניות נגד טרור, ICT, חמש שנים לפני הפיגוע שהיה הגדול בהיסטוריה, 11 בספטמבר 2001, ובאותו זמן לא הבינו בעולם האקדמי למה צריך בכלל מכון לחקר טרור. טרור לא נתפס כסוגיה אקדמית, אפילו לא כתת-דיסציפלינה אקדמית. והיינו המכון מחקר למעשה הראשון בעולם שעסק כולו בסוגיית הטרור. חמש שנים אחר כך העולם השתנה. 11 בספטמבר, <coughs> הפיגוע הקשה ביותר בהיסטוריה עד 7 באוקטובר 2023. בשלוש שנים האחרונות, במכון למדיניות נגד טרור, טרם מוניתי כנשיא של האוניברסיטה, המכון עסק בסוגיה מרכזית אחת: היערכות מדינת ישראל לתרחיש מלחמה רב-זירתית. כמאה מומחים, אלופים בצה"ל, ראשי מוסד, שבק, מל"ל, ישבו ביחד וניסו להבין מה יהיה התרחיש של המלחמה הרב-זירתית הזאת. מהם האתגרים של מדינת ישראל, ואיך מתמודדים עם הדבר הזה. סיימנו את העבודה לפני מספר חודשים, לפני כחצי שנה, ומאז דפקנו על כל דלת אפשרית, בדרגים הפוליטיים, בדרגים הביטחוניים, והצגנו את התובנות, את הממצאים, את התרחישים. לצערי הרב, לא הצלחנו להבקיע. אני חייב להגיד שמבחינת התרחיש שהתרחש בדרום, אפשר לקרוא את המסמכים שכתבנו, התרחיש הזה כתוב שם. נכון שברובו ההתייחסות הייתה לזירה הצפונית, אבל התרחיש שקרה בזירה הדרומית הוא אחד לאחד, התרחישים שצפינו שהתרחשו בזירה הצפונית. ובכל התהליך הזה, עם מאה אלופי צה"ל וראשי מוסד ושב"כ, היו משולבים. סטודנטים שעבדו איתנו כמתמחים. נדבר תכף על ההזדמנויות שיש פה באוניברסיטה. הנה דוגמה להזדמנות של אינטראקציה כזאת בין הסטודנטים ובין באמת אנשים שכל אחד מהם בעל ניסיון אדיר וידע. הדבר היחידי שכן הצלחנו לעשות על בסיס התרחיש הזה זה להיערך. ואנחנו נערכנו כאן באוניברסיטה. וניסינו להבין מה היו האתגרים של מלחמה רב-זירתית לניהול אוניברסיטה, ולצערנו, אנחנו עכשיו מיישמים בדיוק את מה שאנחנו חששנו שעלול uh, להתרחש. ועל הרקע הזה, אנחנו פותחים בדחילו וברחימו את שנת הלימודים. אנחנו רואים בזה גם חובה לאומית וגם חובה מוסדית. לנהל עד כמה שניתן תוך כדי המלחמה, ושלא נטעה, אנחנו עדיין בתוך המלחמה, לנהל עד כמה שניתן שגרת חירום ושגרה אקדמית בסיטואציית חירום. אתגר לא פשוט. אתגר לא פשוט מבחינה נפשית, מבחינה פסיכולוגית, וגם מבחינה מהותית, ניהולית. שקלנו מתי לפתוח את השנה. דחינו פעם, דחינו פעמיים, דחינו מספר פעמים את השנה, והגענו למסקנה שה-17 בדצמבר זה המועד האחרון שבו אנחנו יכולים לפתוח את השנה בצורה שנבטיח סמסטר משמעותי, חופשת סמסטר קצרה בין סמסטר אחד לסמסטר השני, כדי שאפשר יהיה גם להתרענן, אבל גם בעיקר לתת לאלה שיאחרו לבוא שיעורי השלמה שיאפשרו להם להדביק את הלימודים שהיו בסמסטר הראשון ולפתוח בצורה מסודרת את הסמסטר השני. האוניברסיטאות המתוקצבות החליטו אחרינו לפתוח את שנת הלימודים שבועיים אחרינו. <coughs> אנחנו מאמינים שהמצב יתייצב, מקווים שהמצב יתייצב, <coughs> והמילואימניקים שלנו, הרבים, ואנחנו גאים לומר שככל הידוע לנו, מספר המילואימניקים באוניברסיטה הזאת, אחוז המילואימניקים, הוא מהגבוה באוניברסיטאות. וזה לא פלא, זה בדיוק החומר האנושי שאנחנו משתדלים לקלוט, משתדלים לחנך, ואנחנו מקווים שכולם ישובו אלינו בשלום, במהרה, במהלך הסמסטר, עד כמה שניתן בתחילת הסמסטר, אבל אנחנו נערכנו במתווה מאוד מאוד מיוחד, כדי לאפשר להם קליטה מהירה ויעילה לאורך הסמסטר כולו, גם אלה שיגיעו לקראת סוף הסמסטר. ובנינו תוכנית מיוחדת שהתחילה עם סדנאות החוסן שאתם כבר אה, אה, חוויתם אותן. ובנינו תהליך מודולרי, שאנחנו יודעים מה ניתן לכל מילואימניק ומילואימניקית שיחזרו אחרי שבוע, שבועיים, שלושה, ארבעה וכן הלאה לתוך, לתוך הסמסטר. אני רק אזכיר בקצרה. כי אני חושב שחשוב שאתם תדעו את זה, חלקכם עדיין עושים מילואים, חלקכם נמצאים באינטראקציה עם סטודנטים שלנו שעושים מילואים, וחשוב שהם ידעו את זה דרככם. שיעורי תגבור ושיעורי השלמה, כמובן, הקלטות זה ברור, זה It goes without saying, אבל אנחנו לא סומכים רק על ההקלטות. שיעורי תגבור ושיעורי השלמה מיועדים למילואימניקים, שידחוף אותם קדימה בתוך הסמסטר. שעות קבלה פרטניות, אחד על אחד. בין המרצים בכל הקורסים לבין סטודנטים, מילואימניקים, שאולי יתקשו בתהליך. יועצים מיוחדים מחברי הסגל שיבואו ולמעשה יתפרו את החליפה האישית המתאימה, כי אמרתי, זו חליפה מודולרית, החליפה האישית המתאימה לכל סטודנטית וסטודנט. זיכוי של נקודות זכות לפי מספר הימים של השירות במילואים. ציונים בינאריים במספר מסוים של קורסים, דהיינו עובר נכשל במקום ציון כמותני, מה שמאפשר למעשה להשלים את הקורסים שהחסירו בלי לפגוע בממוצע הציונים שלהם לאורך התואר כולו, המרה של מבחנים לעבודות וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. לא רוצה יותר מדי להכביר מילים כי גם קיבלתם את הכל כמסמך כתוב והכל מופיע שם. הרעיון המתכלל מאחורי מה שאנחנו עשינו היה איזון בין שמירה על רמה אקדמית כהלכה, סמסטר משמעותי, לבין שילוב מהיר ויעיל של המילואימניקים והמילואימניקיות כשיגיעו אלינו. היעד המרכזי היה שאתם, לא אתם ולא המילואימניקים, יפסידו סמסטר. או חלילה יפסידו את שנת הלימודים בגלל שאויבינו בדרום קמו עלינו. מטבע הדברים, כל ההיערכות הזאת, שאגב כוללת בין השאר גם חזרה על חלק מקורסי החובה בקיץ, לפי הצורך, בשביל המילואימניקים, הופכת את השנה הזאת, את הסמסטר הזה, אולי ליקר והלא כלכלי. אי פעם מאז הקמת האוניברסיטה, כי אנחנו משקיעים ונשקיע משאבים גדולים בדבר הזה. ואני רוצה להזכיר לכם שאנחנו לא אוניברסיטה מתוקצבת כמו כל האוניברסיטאות האחרות. אנחנו לא מקבלים מיליארדי שקלים בשנה כמו שאוניברסיטאות אחרות במדינת ישראל מקבלים. מקבלות. והאוניברסיטאות מקבלות גם תקציב מיוחד כדי לעזור להם להתגבר על הקשיים. של המלחמה. אני אספר לכם ששלשום כתבתי מכתב אישי לשר החינוך, ואמרתי, אני כל הזמן מעביר לכם את התמונות, אני גם רואה, בסדר. ואמרתי לשר החינוך במכתב שאני רואה בזה אפליה, שהתקציבים המיוחדים שניתנים לאוניברסיטאות כדי לעזור להם, להקל על הסטודנטים את המסע הכלכלי שעל כתפיהם, בשנה המיוחדת הזאת לא ניתנים לאוניברסיטאות לא, לא, לא מתוקצבות, לא ניתנים לנו. זה לא אפליה רק של האוניברסיטה, זה אפליה גם של הסטודנטים. ואני, למרות זאת, שמח לומר שכהנהלה של האוניברסיטה התגייסנו במאמץ מיוחד כדי לגייס את השותפים שלנו, את הידידים שלנו, את התורמים שלנו, ולהקים קרן מלגות חירום לסטודנטים מילואימניקים שנזקקים או שנפגעו בגלל המלחמה. וכל סטודנט שמקבל מלגה סוציו-אקונומית, דהיינו מתחיל כבר ממצב כלכלי לא פשוט, כי עבר את המסלול של מלגה סוציו-אקונומית, אוטומטית יקבל סיוע נוסף במלגת החירום הזאת. גם סטודנטים אחרים שלא מקבלים סוציו-אקונומי, אבל נפגעו באופן משמעותי מהמלחמה, בין אם פיזי או כלכלי. הקמנו ועדה מיוחדת שתבחן אותה, את הקריטריונים, לפי הקריטריונים, ולמעשה תיתן להם גם מלגות. אני מבקש מכל אחת ואחד מכם לסייע למילואימניקים שהם יחזרו במהלך הלימודים. יותר מכל מה שאנחנו נעשה עבורם, הם זקוקים לסיוע של מי שיישב בצד שמאל ומי שיישב בצד ימין. אז תתגייסו לזה. זו חובתכם, זו חובתנו. כולנו נמצאים עכשיו בעידן של אי-ודאות. אנחנו נערכים גם לאפשרות של הסלמה, אני מקווה שהיא לא תקרה. ואגב, במאמר מוסגר, שמנו שלט בכל כיתה שאומר איפה המרחב המוגן של אותה כיתה. שימו לב כל פעם שאתם נכנסים לכיתה אחרת, ומראש תדעו אם יש אזעקה, לאן אתם צריכים ללכת. נערכנו לזה, אנחנו מקווים שזה לא יקרה, אנחנו מקווים שמכאן רק יהיה יותר טוב. אבל ביחד אנחנו צריכים לעשות מהלימון הזה לימונדה, ואנחנו ערוכים לכך. השאיפה שלנו היא לחזור לסמסטר רגיל במועדו, כמעט, בתחייה של שבוע, סמסטר ב' רגיל השנה. אתם מגיעים לחוויה אקדמית מאוד מאוד מיוחדת. חלקכם שלוש שנים, יש כמה תוכניות של ארבע שנים. והחוויה האקדמית הזאת היא מיוחדת, והייתה מיוחדת במשך שלושים שנה מאז האוניברסיטה הזאת הוקמה, אבל לטעמי החוויה שלכם הולכת להיות מאוד מיוחדת. מדוע? כי אתם דור מיוחד. דור שהולך לחוות וחווה כבר עכשיו את מהפכת הבינה המלאכותית. ואוניברסיטאות ברחבי העולם מתלבטות בשאלה האם לשלב בינה מלאכותית, איך לשלב בינה מלאכותית, כן לאפשר לעבוד עם צ'אט טי, לא לאפשר מנועי, מנועי AI אחרים, ג'נרטיב AI וכן הלאה. המהפכה הזאת היא מהפכה שמתפתחת באופן אקספוננציאלי. כשאתם תסיימו את הלימודים, העולם ייראה אחרת. עולם התעסוקה ייראה אחרת. ואנחנו מבינים את זה. ולכן אנחנו בשנים הקרובות, יחד איתכם, הולכים לחוות את המהפכה הזאת גם בהוראה עצמה, גם בלימודים, גם בשילוב בכל הדיסציפלינות. גם בשילוב של בינה מלאכותית, אם זה קורסים מיוחדים, אם זה עבודות מיוחדות עם בינה מלאכותית וכן הלאה. זו המשימה הגדולה ביותר שלי כנשיא האוניברסיטה ושל כל סגל האוניברסיטה, להיות אבנגרד. בתחום הזה של הטמעת בינה מלאכותית והוראה של בינה מלאכותית בכל הדיסציפלינות שאנחנו מלמדים אותן. יש כאן באוניברסיטה סגל מיוחד במינו. אנשים בעלי מצוינות אקדמית. ותבינו, אנחנו התכבדנו ו... קיבלנו את התואר של אוניברסיטה ולא של מכללה, לא בגלל העיניים היפות שלנו, לא בגלל קשרים, אלא בגלל שוועדות מקצועיות בינלאומיות בדקו אותן. ומה הם בדקו בראש ובראשונה? את רמת המחקר של הסגל כאן. הסגל כאן הוכיח מצוינות אקדמית, ולכן האוניברסיטה כולה זכתה על בסיס המחקר של הסגל הזה בתואר. אוניברסיטה. אבל מה שמיוחד פה זה שלפחות רוב הסגל הם לא אנשים שרק, הייתי קורא לזה, סליחה בלי להעליב את חבריי, עכברי מעבדות, הם אנשים שבאים מתחום העשייה בדיסציפלינות אותם, מלמדים, אותם הם מלמדים, מתוך התעשייה הרלוונטית. וזה הייחודיות, כשאתה יושב מול מרצה או מרצה, ואתה גם לומד את הסוגיות האקדמיות התיאורטיות, אבל גם עם המון ידע וניסיון פרקטי מעשי. זה ימשיך להיות, זה היה מאז ומעולם. אנחנו רואים בכם, הסטודנטים שלנו, כשותפים לחוויה הזאת, החוויה הלימודית האקדמית, שמתחילה היום למעשה. והייתי אומר, ואני פה לוקח אה, אה, דברים בשם אומרם, אחת האמיתות שלי באה ואמרה, לא סתם שותפים, אתם שותפים שנמצאים איתנו בחדר כושר. באתם לעבוד, ולעבוד קשה, אבל בצורה מהנה. אנחנו צריכים לתת לכם את הכלים הטובים ביותר, את המכשירים הטובים ביותר של חדר כושר, ואת המאמנים הטובים ביותר. כך עשינו, וכך נמשיך לעשות. כשהייתי דיקן בית ספר לממשל, בימים הפתוחים נהגתי לסיים את היום הפתוח ואמרתי, מועמדים יקרים, אם תבואו, אם תרשמו, אם תתקבלו, אנחנו נבטיח לכם מזל בחיים. עכשיו, המועמדים הסתכלו עליי כאילו באמת נפלתי מהמאדים. איך אתה יכול להבטיח לנו מזל בחיים? אתה יכול להבטיח לנו כל דבר חוץ ממזל בחיים. אבל כשאמרתי מזל, התכוונתי לראשי תיבות של שלוש אותיות, מ, ז, ל, ושלושת האותיות האלה קשורות למילה הזדמנות. אני באמת ובתמים מאמין שהמקום הזה, הקמפוס הזה, האוניברסיטה הזאת, היא המקום, המם, המקום, שבו נוצרות הזדמנויות לחיים. אני באמת ובתמים מאמין שהזין, הזמן, הגיל שלכם, אינתוזיאזם שלכם, הנמרצות שלכם, הרצון שלכם לכבוש את העולם. זה הזמן הנכון כדי לקחת את ההזדמנויות האלה. וזה מביא אותנו ללמד, הלקחת. אנשים רבים בעולם הולכים ברחוב ונופלים להם הזדמנויות מהשמיים. אבל ברוב המקרים הם לא יודעים לזהות שזו הזדמנות. אנחנו נלמד אתכם מה ההזדמנות. אותם אנשים, שזיהו את ההזדמנות, בהרבה מאוד מקרים אין להם את האומץ לקחת את ההזדמנות, כי בדרך כלל הזדמנות כרוכה גם בסיכון. וסיכון צריך לדעת לחשב. אנחנו נלמד אתכם לא רק לזהות את ההזדמנויות, אלא גם לדעת איזה הזדמנויות כדאי לקחת ולא לקחת. ודעו לכם שכשאתם נכנסים היום ללימודים באוניברסיטה הזאת, אתם נהיים חלק ממשפחה. מורחבת, שתלווה אתכם לאורך החיים כולם. נמצאים כאן הדיקנים שלנו, והם יעידו שבכל יום כמעט מישהו דופק על הדלת איזה בוגר מלפני שלוש שנים, או חמש שנים, או בוגרת מלפני עשר שנים, באים להתייעץ על הזדמנויות שנקרות בדרכם. לקחת את הסיכון, לא לקחת את הסיכון. לכן, אני סבור שאנחנו מעניקים לכם מזל בחיים. אנקדוטה אחת, באחד הימים הפתוחים האלה, שאני נותן את הנאום חוצב על האבות הזה, על המזל, בצום האירוע בא אליי אחד המועמדים ואומר, פרופסור גנור, לא רציתי להביך אותך, אבל אני חייב להראות לך משהו. ואז הוא מביא לי פורצ'ן קוקי. באותו יום פתוח, אגודת הסטודנטים נתנה פורצ'ן קוקי לכל מועמד שנכנס לקמפוס. ואז הוא פותח את הפורצ'ן קוקי, וכמו שאתם יודעים, יש שם פתקית, ומה כתוב שם? בוא ללמוד במרכז הבינתחומי, אל תסמוך על המזל. לסיום, יקרות ויקרים שלי, השנה הזאת היא שנה מאתגרת, מאתגרת מאוד. בכלל, שנה א' היא שנה מאתגרת. אני מאלה שסבורים שכל שנה אחרי שנה א' היא נהיית יותר קלה, כולל תואר שני וכולל תואר שלישי. מדוע? כי אתם לומדים ללמוד. סמסטר א' הוא בדרך כלל סמסטר בשנה הראשונה ש... אתם עוד לא בדיוק יודעים מה חשוב, מה לא חשוב, איפה לשים את הדגשים, איזו שיטת עבודה לאמץ. מהר מאוד זה יעבור, מהר מאוד יהיה לכם יותר קל בתהליך הלימודים. אני באמת מאמין שכל מי שהתקבל או התקבלה, יכול וצריך לסיים את הלימודים בהצלחה. אנחנו עוד נתראה פעמים רבות בקמפוס, במדשאות היפות שיש לנו כאן. בהפסקות פעילות, שזה שם דבר שאגודת הסטודנטים עושה וההנהלה. אנחנו נהיה בטקסים משותפים, אנחנו ניפגש באירועים, בכנסים, אבל בעזרת השם, כולנו ניפגש בעוד שלוש וחצי שנים בצד המערבי של הקמפוס, עם איצטדיון ענק שאנחנו בונים אותו כל שנה, בטקס סיום הלימודים והענקת תעודות ה-BA. אני מצפה לראות את כולכם שם. היום נהוג לומר, ביחד ננצח את האויבים שקמו עלינו לכלותנו. אני יודע שביחד אנחנו נצליח להגיע להצלחות ולהישגים אישיים ולאומיים. אני מאחל לכולכם שנה פוריה ומהנה. ברוכים תהיו.